לגבי התכנון, זה התחיל בעצם בסקיצות. זאת אומרת, היה את הפרויקט, התחלנו לפתח אותו, הוא היה כאילו וריאציה על מה שעשינו קודם. זאת אומרת, אנחנו מין משרד שסקרן. אנחנו סקרנים, אנחנו אוהבים ליהנות מהחיים בקטע של העבודה. אנחנו לא, אני אישית לא אוהב למחזר, זאת אומרת, אני ממש שונה. את מה שעשיתי אתמול אני כבר לא רוצה יותר לעשות, זה עשיתי, אני רוצה לעשות משהו אחר. אני אוהב את הגילוי ואת האחרת, לא כדאי להיות אדריכל, זה מה שמביא אותי לעבודה כל יום. אז זה התחיל מדיאלוג ביני ובין אחד העובדים שעבד על הפרויקט. והוא עשה איזה סקיצה למשהו שנראה שאין סיכוי שיוקם. אבל הוא עשה גם, הוא עשה כל מיני חלופות, בסקיצות. סקצ'אפים כאלה, מה שאנחנו קוראים. ומהחלופות האלה, זה נראה, הייתה חלופה אחת שהייתה לא סבירה בעלית שמישהו יהיה מוכן לממן או לבנות. ואני אמרתי, הוא אמר לי, נראה לך בכלל שהם יקחו על זה, אמרתי לו, לא, אבל אדם, אם עושים, בוא נלך על זה. אז הכנו שני מצגות, אחת קונבנציונלית, M1, M2, והיעץ אותה לבעל בטוח, בלי מריבות, איך אומרים, והכנו אותה אי. והלכנו למנכ״ל והראינו לו את זה, והוא לא מבין כלום, הוא אמר, שמע, אמיר, אתה עוד פעם מסבך אותנו, אני מעדיין מה... יאללה, תעשה לנו פעם אחת בניין פשוט. אז אמרתי לו, יש פה ערכים ששווה להתאמץ עבורם. אז הוא אמר דבר מאוד לעניין. אתה יודע, אמרתי לו, מעניין. העובדים, יש להם איפה לשבת, יש להם חדרי ישיבות, יש בעלית, יש מדרגות, יש חדר אוכל, יש כל הדברים האלה, יש לובי, זה נרשים. תלך, תשב עם העובדים. עם העובדים, כשהעובדים יבחרו בין החלופות. מה שהם בוחרים, אתה עושה. אז הם יצרו ועד, וועד פעולה של העובדים מכל המחלקות השונות, ופתאום הייתי צריך להופיע בפניהם, לתת להם הרצאה באדריכלות, זה היה מדהים דרך. מחדר ישיבות הגיעו איזה 30 איש, הבאתי להם case studies מהעולם, נתנו להם ממש הרצאה באדריכלות, עקרונות תכנון, כדי שיאשרו, צריך שהוא יבינו משהו. והם אישרו את החלופה שמה שנבנה, שלא ידענו איך בונים את זה. וכשזה אושר, הבנו שהסתבכנו. וזה הפרויקט בעצם. ואני יכול היום להגיד שאני בא לשם, אתה רואה אהבה, אתה רואה אהבה של אנשים בסביבת העבודה שלהם. אתה רואה גאווה, אתה רואה... מה, הם מצלצלים עליי על כל שטות, שהם צריכים להזמין לחוליות, לקלסרים, שואלים אותם, אמיר, תגיד, אכפת לך איזה צבע נזמין? הם פשוט אוהבים את הפרויקט, אתה רואה אנשים שפשוט כיף להם להיות בבניין הזה. הם גם אומרים, הם מדברים על זה.